היה רב אחד שיום אחד הלך למסיבה ושם נתנו לו יין, אבל יין חזק שהוא לא ציפה, הוא שתה, השתקר, התגולל, הקי, נפל מתחת לשולחן. לפני כן הספיק לרקוד על השולחן. בקיצור, פדיחס. אחרי שפינו אותו הביתה, כשהוא הקיץ מהשינה, אשתו אמרה לו, איזה ביזיונות עשית לנו. איזה ביזיונות. אתה יודע מה אתה עשית? איזה תנועות, איזה קולות, איזה ריקוד, מה עשית, איך נשקפת על הרצפה, כולך. שחי ומאוס. מה עד כדי כך וזה, אוי ואבוי, אני עשיתי, איך זה קרה, ופה ושם. בקיצור מהבושה, חודש לא ירד לרחוב. שלא יפגשו אותו, יזכירו לו, ידברו איתו על זה. אחרי חודש ככה הוא העיז ללכת בלילה. יוצא לרחובה של העיר, והנה הוא עובר ליד חנות לתמונות, והוא רואה תמונה מטר על מטר, תמונה שלא רוקד על השולחן שיקור. יא בביי, ברח ישר הביתה, תחיל לבכות, מה אני עושה? מה אני עושה? החליט לעבור לירושלים. עבר לירושלים, והנה הולך ברחוב, תמונה שני מטר על שני מטר, רוקד על השולחן. יא בביי, מה עושה? נסע לבאר שבע. אמר בטח לפה לא הגיע כלום. איך שהוא הולך ברחובה של העיר, הוא רואה את אותה תמונה. מה זה? בכל מקום, מי עבר את התמונה? איך זה הגיע לכל מקום? אמר אני בורח לאמריקה. ברח לאמריקה. נכנס לחנות ספרים. רואה ספר על השולחן, שהספר מדבר נגד אלכוהול. ומי בשער? הוא על השולחן! הבן אדם קיבל טראומה, לאן אני אלך? לאן אני אלך? אמר אני הולך לז'נבה. טס לשוויץ. הגיע לשוויץ, כנס בינלאומי, נגד הסמים והאלכוהול. מי מככב? הרב. שיהיה דוגמה. בקיצור, כל העולם, התמונה שלו הגיעה. סיפור אמיתי או לא? מי זה החכם שאמר? מי אמר לא? לא. זה הסיפור בפרשה שלנו על נוח. נוח, כתוב הישקר ביתגל בתוך אהולו. הוא שתה יין, השתקר בתוך הבית. אף אחד לא ראה. בחדרי חדרי. וכל העולם, כל העולם, קורא את התנך, מתורגם לכל השפות, וכולם קוראים שנוח השתקר בתוך הבית. התמונה שלו בכל העולם כבר אלפי שנים. נוח שיקור. מעשה אחד, אפילו בחדרי חדרים,
מתפרסם לנצח נצחים. כל מעשה שלנו מתפרסם לנצח נצחים, אם לא מחקנו אותו בתשובה. כל מעשה בחדרי חדרים שאף אחד לא יודע, ואתה חושב שאתה לבד. כמו שפרסמה תורה את נוח לדורי דורות, ואתם תקראו השבת פרשת נוח וכולם יגידו את אותו פסוק, וישקר ויתגל בתוך ההולו, זה לא יוצא, התמונה הזאת לא יוצאת. אז לוי ידוע שכל מעשינו בספר נכתבים, ואנחנו עתידים לראות אותם ולצפות בהם במעמד של רבים, אם לא מחקנו אותם בימים נוראים. אין הנחות, לנוח לא עשו הנחה. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, לא קיבל הנחה, אין הנחות. יש דורשים אותו לשבח, ויש דורשים אותו לגנאי. יש דורשים אותו לשבח, אומרים נוח איש צדיק בדורותיו, דורות שהיו פרוצים בעריות, בתינופת, בחמאס, בגזלה, והוא היה צדיק תמים. אם בדור של רשעים כאלה הוא היה צדיק, כל שכן אם היה בדור של צדיקים היה הרבה יותר צדיק. זה אלה שדורשים אותו לשבח. אבל יש דורשים אותו לגנאי, אומרים שנוח איש צדיק היה דווקא בדורותיו. אבל אם היה בדורו של אברהם אבינו, לא היה נחשב לכלום. לכלום. ונשאלת השאלה, הרי אנחנו יודעים במשנה שכתוב, לעולם הביא דן את האדם לקו זכות. אז למה לדון אותו לגנאי? התורה מעידה שהוא צדיק, שהוא תמים. אז למה לדון אותו לקו חובה? מילא אם זה רשע, אז רשע לא מלמדים עליו זכות. אבל אם זה צדיק, ודאי שמלמדים עליו זכות. אלא הייתה בעיה עם נוח. נוח עשה שתי טעויות. שתי טעויות חמורות. אחת, הוא לא החזיר בתשובה את בני דורו. הוא היה צדיק. הם לא היו צדיקים. אז התפקיד שלו היה להחזיר אותם. והוא לא עשה זאת. דבר שני, הוא לא התפלל עליהם. הוא לא התפלל עליהם. הוא עבד את האלוקים לבד. את האלוקים התהלך נוח, לבד. הוא עבד על עצמו להיות צדיק, להיות תמים, עבד השם, נפלא מאוד, אבל הוא לא דאג לעולם. ומהצדיק נדרש שידאג לכולם, לא לעצמו רק. עכשיו, אם התורה הייתה מלמדת עליו, חכמים היו אומרים עליו בדורותיו הכוונה לשבח, ולא היו אומרים גם לגנאי, אז מה היו מבינים מעולם? שהוא היה צדיק תמים וככה צריך להיות, לא להחזיר בתשובה ולא להתפלל על אף אחד. לכן היו חייבים חכמים לומר גם את הגנאי, שידעו שצריכים עדיין שלמות. צדיק רק לעצמך זה לא מספיק. צריך להיות צדיק טוב ולא צדיק רע. צדיק רע זה שדואג לעצמו, צדיק טוב זה שדואג גם לאחרים. מה היה העונש שלו?
מה היה העונש שלו? העונש שלו היה שהכניסו אותו לטבע במשך שנה שלמה, שהוא יהיה מבודד עם החיות. אתה רצית לעבוד את השם בבדידות לבד? בלי הקהל? לא דאגת להם? אתה תיכנס לטבע, תשב בבדידות. למה? הקדוש ברוך הוא יכול להציל אותו בדרכים אחרות, לא להכניס אותו לטבע. למי שאומר שבארץ ישראל לא היה מבול, היה יכול הקדוש ברוך הוא לשלוח אותו לארץ ישראל. ואז היה פנן יושב לו בדירה יפהפייה והכל, מבול בעולם וזה לא נוגע אליו. למה הכניסו אותו לתוך זה? הכניסו אותו לתוך הטבע, שיהיה בבדידות מידה כנגד מידה. רצית להיות בודד? תהיה בודד עכשיו. אבל יש עוד מסר. עולם חסד ייבנה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, זה חסד גמור, הוא לא חייב לאף אחד כלום, כי לא היה אף אחד. והוא החליט לברוא ברואים, והוא עושה אתם חסד. ברא להם עולם נפלא, נתן להם את כל האמצעים ואת כל הכלים. עולם יפהפה. נו, חסד. והשם רוצה שכולנו נתנהג בחסד, נתחסד כל אחד עם חברו. גמילות חסדים. וזה לא עשה נוח, כי החסד הכי גדול זה להחזיר אדם בתשובה. וכשהוא בנה את הטבע, השם נתן לו אורכה 120 שנה לבנות טבע, כדי שיהיה פרסום רב בכל העולם וכולם ישאלו מה הוא עושה. נוח בונה טבע 120 שנה, זה מספיק זמן שכולם ידעו, שיהיה פרסום. טבע גדולה, 300 אמה אורך, 50 אמה רוחב, 30 אמה גובה. זה טבע טבע. הוא לא הצליח להחזיר אחד בתשובה. הקדוש ברוך הוא ראה שהארץ מלאה חמאס, כולם עוברים עבירות מכל הסוגים הכי גרועות, השחית כל בשר מעל פני האדמה והשאיר את נוח. נוח גם היה צריך להיות נשחת, אבל הוא מצא חן בעיני השם והקדוש ברוך הוא השאיר אותו. אבל בשביל לחנך את הדורות הבאים שלא יעשו חמאס אלא שיעשו חסד, מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לו לפרנס את כל החיות והעופות והבהמות במשך שנה תמימה, מהבוקר עד הלילה הוא רק עובר ומאכיל את כולם, הוא ואשתו, שלושת בניו ושלושת כלותיו, שמונה בתוך הטבע, מפרנסים מהבוקר עד הלילה. חסד, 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 להשריש בהם את החסד. מה שהוא לא עשה בחוץ, עכשיו סדרת חינוך בפנים. חסד, חסד, ובתנאים קשים ביותר. אתם יודעים מה זה לנשום ולהריח את מה שהיה בטבע? כשנכנסים לגן חיות פתוח, אתה הולך להתעלף. כשזה סגור ושנה, והם עושים את כל מה שהם עושים שם, יא בביי. יא בביי. למה? חסד.